Merci. אלביט בזמנו מכר את האביוניקה, נכון?
Gesù, e fine siamo. מדובר במה שאתם רואים כאן, הנעת ימית מהירה של מגח רקטי נושא מים. כלומר, יש פה גם עניין של מגח סילון, אבל במקום נושא אוויר או נושא מים, היא נגזרת ימית של הנעה גיאונאוטית מאוד מהירה. מדובר במאוד מהירה. עוד דבר, השקפים, רובם או כולם אולי אפילו באנגלית, אבל אני אדבר בעברית. יש פה אנשים שקל להם לקרוא יותר אנגלית, יכולים לעבור לשקף, אז פה שתי ציפורים במכה אחת. דבר ראשון, רציתי להכיר תודה לנחום אייזן, סטודנט שלי עד לאחרונה לתואר דוקטור, היום הוא עובד במל"ג ויקבל את התואר הרשמי בשבוע הקרוב, אני חושב, אשר למעשה עבודה הדוקטורט שלו הייתה בנושא הזה, והוא מקדיש לזה הרבה זמן, הרבה יצירתיות, הרבה תוצאות, כפי שאתם גם תראו. דבר שני, קיבלנו בין היתר מלגה יפה מאוד כדי לקדם את הנושא הזה מקרן שנמצאת בתוך הטכניון, ומין מוסד בתוך הטכניון שנקרא, או מכון בתוך הטכניון שנקרא מכון למדע של ביטחון. והקרן המסוימת זה מנדל לואיס, ברדוד עם מנדל לואיס, הקרן שלהם. אז הבעתי תודה, ובאמת הקרן לא היינו יכולים להתקדם כל כך. כן, קודם כל, מה המניע ומה העיקרון של הפעולה? הרעיון הוא להניע כלי תת-ימי במהירויות מאוד גבוהות, 20, אני אומר 20, מהירויות מאוד גבוהות, זה אומר, נגיד 100 מטר לשנייה, זה 200 קשר, זה כמעט 300 קילומטר לשעה. מיוחד. והרעיון הוא שבמהירויות כאלה האפשרות היא לעבוד כמעט רק עם הנעה רקטית, כי הגרר או ההתנגדות ההידרודינמית היא עצומה, ולנוע כל כך מהר מתחת המים כמעט אין מה שיכול לעשות את זה, ולכן מדובר בדרך כלל בענה רקטית. אלא מה? מתוך ידע וחישובים וכן הלאה מעבודה עם מה שנקרא מגח, סילון, תעופתי, שזה מנוע סילון אשר מעצם המהירות שלו הוא נוגח את האוויר, לכן הוא נקרא מגח, והאוויר נכנס פנימה בלי צורך במדחס. ואם אין צורך במדחס, אין צורך בטורבינה שתניע את המדחס, ואז מקבלים משהו כמו צינור ריק, שרק מעלים בו את האנרגיה כדי תהליך שריפה של עודף כזה או אחר. כן, מסתבר שאפשר לעשות משהו דומה במים. יש לנו מנוע רקטי רגיל, אבל נוסיף לו מים שייכנסו דרך כונס ויתערבבו עם גזי השרפה, ייצרו כמות גדולה של עדים, קיטור, יצטרפו לגזי השרפה ואז יהיה לנו סילון מהיר, ואני עושה לי אוטומטית, אז והרעיון הזה, הדחף של כל מנוע סילון הוא ספיקת אתנה שיוצאת מנחיר הפליטה, מאחור, פחות ספיקת אתנה הנכנסת מלפנים. עכשיו, תנה, ספיקת תנה זה ספיקה מסית כפול המהירות. מה שנכנס מלפנים זה כפול מהירות השיעור של הטיסה. מה שיוצא מאחור אנחנו מגבירים על ידי או תוספת של איזשהו מרכיב, במקרה הזה מים להודף, וגם הגברת המהירות על ידי תוספת אנרגיה. אז אתם רואים את הנוסחה שנמצאת פה למעלה, והעניין הוא שהמהירות של הפליטה, זאת מהירות סילון הפליטה פה, היא הרבה יותר גבוהה, ולכן בעצם הדחף הוא פחות או יותר הספיקה המסית הכוללת שיוצאת כפול מהירות הפליטה. ואם אנחנו מוסיפים מים, אנחנו מוסיפים ספיקה מסית. ונכון שהמהירות קצת יורדת, כי הטמפרטורה יורדת, אבל באופן כללי אנחנו יכולים להרוויח הרבה מאוד. אתם תראו שכיוון שזה מים והצפיפות שלהם מאוד גבוהה, גם הכונס שנדרש הוא לא כמו של אותו סילון, אלא קטן מאוד.
אוקיי? אנחנו בחרנו מטעמים שונים לעבוד במנוע רקטי שנקרא מנוע היברידי או מנוע כלאיים. הוא מנוע שיש לו דלק מוצק, כמו גליל דלק במנוע שלו דלק מוצק, אבל מחמצן גזי או נוזלי. מה טוב בזה? מה שטוב בזה, קודם מבחינה בטיחותית. יש פה הפרדה מוחלטת בין דלק ומחמצן, וגם הבטיחות לא עושה לנו צרות, והכל זמין, החומרים הם זמינים, בדרך כלל הדלק הוא איזשהו חומר פולימרי, אדיש לגמרי, המחמצן יכול להיות כל מיני מחמצנים, ואנחנו בחרנו, כי במעבדה זה מאוד קל, לעבוד עם חמצן, חמצן גזי, אבל נאמרים תלו ועץ. עכשיו, הכונס, כמו שאמרתי, הוא נמצא בחבטור, הוא קטן מאוד, כמעט לא משנה את הצורה, ולכן הוא גם לא מוסיף גרם, והוא מאפשר לנו לקבל, כמות של מים, אשר תעבור מהכונס באופן שיעקוף את המנוע, בפועל עשינו את זה טיפה אחרת, לאיזה תא עיבוב אחורי, התערבב עם הגזים, אז מה, המים התערבבו עם הגזים, ומקבל ספיקה מסית של מה שנקרא למים, יהפכו לילדים, קיטור, מקבל פשוט ספיקה מסית גדולה דרך מחיר הפתקה. אבל זה הרעיון, וזה גם מה שעשינו. המנוע כלאיים, מגח רקטי. המגח פה זה מזה שאנחנו לוקחים את המים ומכניסים תוספת של מים. עכשיו, עבדנו עם שתי מערכות מיסוי. היותר שגרתית למי שעובד בענה רקטית זה מה שנקרא מנוע לירי סטטי. מנוע רתום נמצא על שולחן. על השולחן הזה אנחנו יכולים למדוד דחף. אנחנו יכולים למדוד דחף, אנחנו מודדים את זה בצד האחורי של המנוע. אנחנו יכולים למדוד לחץ ואנחנו יכולים למדוד ספיקה של המחצה. יש פה עוד כמה מרכיבים, למשל להצתה, אנחנו משמשים בעשירית שנייה של הזרקת אתילן ובמצת רגיל, כמו של מכונית, לאט. וככה זה נראה כשזה בוער. ככה זה נראה, זה בוער, כיוון שהשתמשנו בדלק שהוא די שקוף, במקרה זה פוליאסטר, אז רואים גם את הלהבה בפנים ורואים, כמו שאתם רואים, גם את סילון הלהבה בחוץ. איך ביצענו את ניסויים הסטטיים? אז קודם כל, כדי להראות שיש בכלל הבדל בין עם מים ובלי מים, עשינו ניסוי שארך 12 שניות כל פעם. 4 שניות ראשונות בלי מים, רגיל, כאילו מנוע כלאיים, מנוע היברידי רגיל. אחרי זה, הזרקת מים, כאשר אנחנו לא משנים שום דבר במנוע, פשוט מזרקים מים לאזור תא העיבוב האחורי, 4 שניות. ולבסוף, מצב של בלי מים, שוב, זאת אומרת, זה יורד בחזרה למצב ההתחלה. עכשיו, יש לכם כאן מנוע שעומד על הסטנד, וכאן גרפי, דחף, לחץ, ספיקה מסית של מים, וספיקה מסית של חמצן. ספיקה מסית של חמצן, כזאת של המים יהיו קבועות, חמצן כל הזמן, כי הכל בוער, עובד. מים, כאשר אנחנו נפתח את המים, זה 4 שניות, 4 השניות השניות. ובואו נפעיל את הסרטון. יש פה קול גם. כן? אוקיי? אתם רואים 4 שניות ראשונות ללא מים, עכשיו יש מים, הצטרפו לחגיגה. והדחף קפץ בערך ב-70% ושוב סגרנו את המים. זה מה שעשינו, ועשינו הרבה, עשינו בערך 150 ניסויים כאלה. כלומר, יש לנו מיפוי שלם, יותר מים, פחות מים, יחס מים עודף, וכן הלאה. המנוע, מנוע רגיל, מנוע היברידי רגיל, כאשר הדלק, שוב אמרתי, הוא כאן באמצע פוליאסטר, והמחמצן היה חמצן גז, שנובע ממכלי חמצן. עכשיו, זה הדבר הכי פשוט. כבר להוסיף מים למנוע רקטי רגיל, קיבלנו 70% יותר דחף, 70% יותר דחף סבילית.
הניסויים האלה הגענו עד תקיפה סיכולית של 400 שניות. מי שעובד פה עם עוטפים מוצקים יודע שבפועל 240 שניות אולי, אז לפחות 70% עלינו, אם לא יותר. אבל אפשר לעשות יותר, כיוון שיש מרכיבים שמגיבים עם מים, ולמשל אלומיניום, מגנזיום, בעיקר אלה, אז אפשר להשיג לתוך המטריצה של הדלק, לתוך הפלסטיק, אחוז מסוים של אבקת מתכת. שוב, ניסינו עם אלומיניום וניסינו עם מגנזיום. האלומיניום ומגנזיום מגיבים עם מים, מגיבים טוב עם מים, עם חום שריפה, בערך חצי מחום השריפה שיש להם עם חמצן, אבל זה בחינם, המים לא בחינם, פשוט נקבל עוד אנרגיה. ואז אפשר לחסוך חלק מהדלק, מה שאומר שאנחנו מאריכים את זמן הפעולה, מאריכים את הטווח, בכל מקרה אנחנו מאריכים את הטווח, אבל עוד יותר, וגם מגדילים את התקיפה הסיכולית, ISP. ואתם תראו שזה בהחלט היה ניכר, כן? בואו נראה. כאשר עבדנו רק עם פוליאסטר, זה הנקודות הירוקות, והקו הירוק הוא תיאורטי, שהתכוון מתוכנה טרמוכימית, יש לו איזה C בקו הירוק, אנחנו יכולים להגיע כנראה אולי 470 או 480 שניות, גבוה מאוד, תזכרו, אם היינו רקטים רגילים בתחום של ה-200. כן, זה מה שקיבלנו, אבל ראינו שאם אנחנו נוסיף עוד מתכות, במקרה הזה 20% אלומיניום, אנחנו כבר די מעלים, אתם מסתכלים כאן, אנחנו די מעלים כבר גם את הערך התיאורטי שאפשר לקבל וגם את הערך הניסויי. אני אומר עוד פעם, עושים המון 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 ניסויים מכל סוג, ותוצאות בהחלט אמינות. ואז ניסינו עם 30% אלומיניום. מסתבר, זה לא שיפר במיוחד מעבר ל-20%, יש איזו בעיה, כאשר שמים הרבה אלומיניום, מקבלים מה שנקרא אגלומרטים, זה צבירים של חלקיקים, הם בוערים קצת יותר לאט, ולכן יש כנראה איזשהו גבול כמה אפשר לשים באופן מעשי. ואז ניסינו מגנזיום, ומגנזיום מסתבר שהוא בוער בצורה פראית, גם קצב בעירה הרבה יותר מהיר, וגם מגיב מאוד חזק עם מים, וקיבלנו עוד יותר גבוה, אף על פי שתיאורטית הוא קצת יותר נמוך. למה הגענו? כן, עם מגנזיום וגם עם אלומיניום הגענו עד 485 שניות מעשי, מעשי, תיאורטית, אתם רואים זה עובר עד 500 שניות ISP, כאשר שוב אני מזכיר, מנוע רקטי רגיל, מה שאתם רגילים פה בימים מוצקים, נותן בפועל אולי 240 שניות בתנאים טובים, אופטימליים, עובר בערך סטנדרט של תקופה סיכולית. כן, כל טוב ויפה, אבל אנחנו רצינו לעשות את הדבר הזה באמת במים, לא רק שנזריק לו מים למנוע סטנדרט. ואז לטובתנו, אנחנו התקלנו אצלנו במעבדה בריכה היא מאוד ייחודית. היא עגולה, או המסלול שבה יכול להיות לבון, ההיקף הוא 30 מטר, קוטר בערך 10 מטר. ויש לנו מנוע חשמלי מרכזי שיכול להניע את הזרוע הסובבת במהירויות עד 25 מטר לשנייה, שזה בערך 90 קמ"ש. גבוה, בשביל ימי גבוה מאוד, היינו רוצים יותר גבוה, אבל זה מה שאפשר, וזה גם, אתם תכף תראו, זה גם מאוד מרשים מה זה עושה, ואנשים בורחים בכל עבר, בטיחות שזה בטוח. מקצה הזרוע, אתם רואים שם זרוע, בקצה שלה מרכיבים את אותו מנוע שאנחנו רוצים, מציתים, ואז מתחילים להניע אותו מסביב. זה לא הנעה עצמית, במקרה הזה אנחנו מניעים אותו למהירות שאנחנו רוצים, ורואים איך הוא מגיב. והמנוע שלנו נראה כך, אתם מיד תראו את סרטון הסיום, המנוע שלנו נראה כך, זה אמיתי, קוטר 15 מ"מ, 50 מ"מ, הוא כולו יצוק מפוליאסטר, כאשר הפוליאסטר גם משמש כדלק וגם משמש כמעטפת של המנוע, זה מספיק חזק.
הבעירה נעשית בחלל הזה, וזה הקירות של הדלק, ודרך חלל הבעירה העברנו צינור מהכונס שנמצא בכניסה, בערך 4 מטר פוינטר, וצינור עם ריץ', לתא הערבוב האחורי, תא הערבוב האחורי הכל מתערבב, ויוצא החוצה דרך, לא רואים את זה, יוצא החוצה דרך נחיר הפליטה כסילון אחד. כאן הוא מגיע לסרטון, אני מגיד רק מילה קודם. כן, עוד פעם, זאת הבריכה, הזרוע הקנוע במהירות היא מתחילה מ-0, זאת אומרת, נותנים לו קצת להידלק ולעבוד קצת ב-0 מהירות, ואז מעלים את זה ל-25 מטר לשנייה. 25 מטר לשנייה, תראו, זה מאוד מהר, זה כמעט הקפה בשנייה. מהר. ובחלק התחתון תראו קלוז-אפ של המנוע, פועל. אז בהתחלה הוא עומד במקום ואחרי זה התחיל לרוץ. זה נסע עם מצלמת גופרו שהייתה בתוך המים. בואו נסתכל. אבל אני לא אדבר פה על זה, כי גם את זה אנחנו עושים.
תודה רבה על ההקשבה. אתה יודע, אני לא יודע.